אוקיי, ערב טוב. תודה על ההזמנה. אני מאוד שמח ונרגש כי אני לא משפטן, וזה משמח אותי כי אני פחות עסוק בנושא של המעמד המשפטי של הערבים, אלא בפן האחר, בעצם המעמד המרחבי. ואני אסביר, ולפני זה אני אתן רק הקדמה קצרצרה. בעיסוק שלי אני לא עוסק בערבים ויהודים בכלל, אבל זה שירות אזרחי שאני עושה, העיסוק הזה. מה שאני עוסק, אני בספר האחרון שלי שיצא לא לפני שנה, The Risk City, הרי הסכנה, איך הערים הגדולות בעולם, לונדון, פריז, ג'והנסבורג, בג'ין, מתכננות את עצמן עכשיו, בימים אלה, לקראת העתיד, ואיך הן מתמודדות עם הבעיות החברתיות, כלכליות, סביבתיות שלהן. הספר הבא שיצא עוד מעט, The Just Resilient City, העיר הצודקת, העמידה, העיר העמידה הצודקת, ושם גם כן אני מפתח, עוסק בערים המערביות בעיקר הגדולות, אבל גם בערים לא מערביות וצפון אמריקאיות, ואני מתעניין בעצם גם כן, לא רק בתכנון החברתי, כלכלי, סביבתי, ואיך הן מתמודדות עם כל הנושא של שינוי אקלים וקיימות ועוד, אבל גם איך הן מתמודדים עם סוגיות של צדק בקרב קבוצות שונות באוכלוסייה. למשל, בעיר ניו יורק יש 176 שפות שונות, 176 אוכלוסיות שונות ומיעוטים. איך העיר מתמודדת עם זה? ויש דברים יפים שקורים בעולם, אבל אם אני משווה את זה למה שקורה בארץ, ישראל מאוד מדינה מפגרת, טוטלית, בתחום התכנון העירוני, האורבני, ובתחום סוגיות הצדק בתכנון. היא מאוד מאוד מפגרת. אנחנו מנסים להנחיל את זה לסטודנטים שלנו, שיתחילו להרגיש, להפנים את הסוגיות האלה. מה שאנחנו חווינו, מה שחווינו היום בהצגות, עם הרבה, אולי זה הכנס המדכא הראשון בחיים שלי, ממש אני נכנסתי, חטפתי דיכאון, אבל מה, מהשפה, גם בסשן הראשון, השפה העיונת שהרגשתם, נכון? שחור, לבן, אדון, עבד, אני האדון, אני הרוב, אתה זה, כל השפה הזאת של כולם לא מצא, לא, כלומר, לדעתי היא לא מאפשרת לנו דיון נאות. אבל כל הדיון עד עכשיו נסוב סביב סוגיית המעמד המשפטי של הערבים בהקשר של חוק הלאום. עכשיו, הספרות הבינלאומית עוסקת בשני סוגים של מעמד. המעמד בסוגיות של קשר מדינה, קבוצות, מיעוטים. הספרות עוסקת במעמד משפטי. זה קרה בשנות ה-50 וה-60, אולי ה-70, גם כן 80 בארצות הברית, ואחר כך בשאר העולם, אבל בעיקר בארצות הברית, מערב אירופה. ולאחר מכן, בשנים האחרונות התפתח מושג חדש על הקשר, כי אנחנו עברנו את הסאגה הזאת של מעמד מיעוטים במערב ועל פי רוב במרבית מדינות העולם. זה לא סוגיה כמו בישראל, אולי כמעט היא נשארה בעיקר בישראל בחומרתה, ואני אסביר. המושג השני הוא המעמד התרבותי, במדינות של רב תרבותיות, כמו בלונדון למשל, בבריטניה, המדינה אומרת אני עברת צבעים, אבל כשאנחנו בודקים את המצב של מיעוטים, המדינה אומרת אני שוויונית בצורה מוחלטת, ארצות הברית אומרת אני שוויונית, לא רואה צבעים, אבל כשאנחנו בודקים אנחנו רואים שיש שוני, יש משכנות עוני, יש סלאמס של מיעוטים, יש סלאמס של מהגרים. בימים האחרונים אנחנו רואים את המפגינים העיקריים בפריז באים מאוכלוסיות המהגרים, אוכלוסיות של פריז העניות, מהשכונות העניות, והם גרים במקומות פחות נאותים מההגמון. ומה זה אומר בעצם? שיש מושג חדש שנקרא מעמד מרחבי. כל העיסוק שלי בשנה שנתיים האחרונות הוא לפתח את המושג הזה, ואני מגדיר את המעמד המרחבי בעצם כמיקום של קבוצות שונות באוכלוסייה, לאו דווקא מיעוטים, ביחס לקונסנזוס המרכזי שעוסק במרחב. וזה אומר, מעמד מרחבי נחות יותר, אז מדברים על אוכלוסייה שהמגורים שלה פחות טוב, סלאמס, משכנות עוני, ובעיקר מעמד מרחבי נחות הוא חוסר נגישות נאותה ושוויונית למשאבים. זה הדבר המרכזי. אבל אני לא רוצה להעלות אתכם בתיאוריות, כי חשבתי ש...
אני לא אכנס לדברים האלה, אבל יש משהו בסוגיה של המעמד המרחבי. המדינה, אין מפלגה או תנועה או חברה אזרחית או חברה כלכלית שיש לה תקוח של המדינה שיכולה להתוות מדיניות מרחבית ולהקנות לתושבים מעמד מרחבי. אין דבר כזה. המדינה, משום שיש לה את הקרקע ואת האפשרות לתכנן, אז היא קובעת בעצם את המעמד המרחבי של כל אחד ואחד. אני גם טוען ומראה את זה גם בכתובים, שכל מתיחת קו, אני לא קיצוני בקטע הזה גם, כל מתיחת קו במרחב, כל הקצאת קרקע במרחב, יש בה בכדי ליצור מעמדים שונים במרחב, בין קבוצות אוכלוסייה שונות. ולאו דווקא על רקע לאומי, אבל בהקשר שלנו על רקע לאומי. אז המדינה היא בעצם, היא הכוח האדיר, המשמעותי, הפאורפול מבחינת השכתוב ויצירת המעמד המרחבי. במחקר שלי אני מצמצם את כל התיאוריה, לא רוצה להיכנס לזה. אבל מה שעשיתי בעצם בישראל, לקחתי את כל מאז ישיבת הממשלה הראשונה בישראל של בן גוריון עד היום, לקחתי את כל תוכניות המתאר הארציות ואת כל התוכניות המחוזיות ללא יצא מן הכלל, ולקחתי ובדקתי את כל התוכניות הנושאיות השונות של הקמת יישובים ועוד ועוד. לקחתי את כל התוכניות של הקמת יישובים של הסוכנות היהודית, ולקחתי את כל התוכניות המשותפות של משרד החקלאות הסוכנות היהודית, ובחנתי את מעמד הערבים בתוכם. ולא רק מעמד הערבים, אבל גם בדקתי את מעמד הערבים המרחבי. איך הקונסנזוס המרכזי, הרי מעמד הוא קשור בפוזישן, בכל הנושא הוא play of difference וplay of position. איפה הערבים נמצאים מבחינת מעמד, מבחינת מיקום, ביחס לקונסנזוס החזק, הלאומי בישראל. ואנחנו נראה שזה לא שחור לבן, שזה נע ונד לאורך ההיסטוריה, ואני אטעם בסוף שחוק הלאום מקצין את המצב. וכל הטיעונים ששמענו כאן היום, שזה לא פוגע וזה רק מעליב, זה לא עניין של אילבון. ממש זה לא קשור באילבון, זו שפה אוריינטליסטית בכלל, שהמדוכה נעלב. זה לא קשור באילבון, זה קשור בעובדות. קשור בעובדות, וזה מה שאני רוצה להציג בעצם. זה לא קשור בנפש שלי. היחידה שיכולה להעליב אותי, או היחיד, זה הבן שלי בן 5, שהוא מרגש אותי. אבל להעליב אותי חוק, זה אנחנו לא שם. אבל באופן כללי, ואני מקצר, בשנות הראשונות, בין 48-66 בעצם, זו המסה האדירה של חוק נכסי נפקדים. כל החוקים בעצם, שהמדינה חוקקה, בעצם על מנת ליצור מצב אחר. ובתקופה הזאת אגב הופקעו כמעט הרוב המוחלט של הקרקעות מדי הערבים. מה שנשאר אחרי התקופה הזאת, וזה נתון שהרבה ישראלים לא מכירים אותו, היום המצב הוא, ובעקבות כל החוקים האלה בלבד, 93% מהקרקעות הם קרקעות בידי המדינה, בניהול המדינה, ורק 2.3 הם הקרקעות שהם בתחום היישובים הערבים, וזה אומר 1.8 מהקרקעות של המדינה הם בבעלות ערבית. הרוב המוחלט של 1.8 הם בעצם הגיעו למצב של רוויה. אבל אין סוגיה של קרקע פרטית וכל הדברים האלה, בעצם אין קרקע פרטית אנימור ביישובים הערבים. אבל כל החוקים האלה בעצם יצרו מצב מרחבי שהערבים היו דחויים, דחוקים לגמרי, מעמד מרחבי בשפל. אבל גם כן בישיבה הראשונה של בן גוריון הוא מתחיל עם הרעיון של הקמת, הוא מציע להם לצוות בראשותו של אריה שרון, צוות שהורכב מ-187 מתכננים ואנשי מדע וסוציולוגיה ועוד, אומר להם תתכננו את כל המרחב של ישראל, של מדינת ישראל. אגב, נצרת בהתחלה, נצרת ואום אל-פחם גדלו כשטחים כבושים, כי הם לא היו לפי הצהרת הקמת מדינת ישראל. והתחיל בעצם תכנון, התוכנית הראשונה בעצם עיצבה את המרחב הישראלי בין 48, בין שנת 51 לשנת 1990, עם גלי ההגירה המסיביים מברית המועצות לשעבר. אבל התוכנית הזאת, כל התוכנית בעצם, תארו לעצמכם, תוכנית מתאר ארצית דומיננטית, ממנה גם נגזרו תוכניות נושאיות, ולאחר כך ישראל הקימה תוכניות מתאר ארציות, ישראל 5 מיליון ו7 מיליון ו6 מיליון, המון תוכניות מחוזיות.
בתוכנית הזאת המילה ערבי או יישובים ערבים לא נזכרו בכלל, בכלל. אני חיפשתי אפילו לא מוסלמים, לא ערבים, לא... בשום פנים ואופן הדבר הזה לא קיים, וגם היה שימוש גם במרחבים הערבים, אני לא אכנס לזה, אבל אז המצב בעצם ב-48, עשיתי כאן קריקטורה, אנחנו אוהבים את זה בארכיטקטורה ותכנון ערים, אז כאן המעמד הלמעלה זה הקונסנזוס המרחבי הישראלי, אבל גם כן מעמד מרחבי היה גם נחות, אבל הוא חלק מהקונסנזוס של המזרחיים. כל מה שנקראים עדות המזרח בתוכניות נקראו המהגרים מארצות האסלאם, הם בעצם היו גם במעמד מרחבי נמוך, אבל הם חלק מהקונסנזוס, אבל הם הדירו אותם, שלחו אותם במעברות בו ושם, אבל עם השנים גם התפתח סוגיית הפריפריה, והם קיבלו קצת מעמד אחר. בין 65, 67, 75 בעצם, גם כן היו תוכניות מאוד מאוד גזעניות, של השתלטות, השלמת ההשתלטות בכל מיני אזורים, ואז בא בעצם יום האדמה הראשון, ויום האדמה הראשון, וכאן אני מגדיר בעצם, מעמד מרחבי הוא לא מעמד שהמדינה מכתיבה אותו בלבד. זה לא עובד ככה, אלא גם כן המיעוט לערבים בארץ פרסה, יש להם גם סי בנושא הזה. אז ההתנגדות בעצם המסיבית בסוגיות המקרקעין, גם הם העמילו את הערבים בצורה עוד יותר טובה, הם קידמו את המצב שלהם. ההתנגדות הקולקטיבית הראשונה של הערבים בין 48 הייתה ביום האדמה הראשון בעצם. תראו לעצמכם מעבר, מה עברו ב-48, אחר כך כל מיני תחנות של כפר קסם ועוד, אבל ההתנגדות הקולקטיבית הראשונה הייתה על רקע מרחבי, על רקע ההפקעות ומסמך קינג ב-76, וזה בעצם שינה קצת את המצב. מאז 76 המדינה הפסיקה להפקיע מהערבים קרקעות בצורה מסיבית. הפסיקה כי לא נשאר, אבל גם הפסיקה, בעצם אין צורך, אבל הפסיקה את זה ופיתחה תוכניות חדשות, והרעיון היה לפתח סדרה מאוד מתוחכמת של הקמה, של תוכניות מחוזיות, הקמת מצפים, תוכניות מתאר ארציות, תמ"א 31 ועוד, כל התוכניות האלה בעצם הביאו, הרעיון היה שם איך לשלוט על המרחבים באמצעות של תכנון ופיזור אוכלוסייה. והשליטה של המדינה היא טוטלית בעצם, בהקשר הזה, והערבים בעצם בתוכניות האלה, אני אתן לכם דוגמה, תוכנית האחרונה של מחוז הצפון אושרה ב-2006, כ-50% מתושבי הגליל הם ערבים. איך התוכנית מציגה את הערבים בתוכנית? ערבים כסכנה דמוגרפית, וזה בסעיפים, הערבים הם סכנה דמוגרפית, יש מיעוט יהודי באזורים דלילי אוכלוסין כמו בנצרת, הערבים גונבים, קמים בלילות בצורה מטאפורית וגונבים את הקרקעות של המדינה, למרות שהמחקרים של משרד הפנים הראו שלא דובים ולא יער, הערבים לא גוזלים קרקעות מהמדינה, להפך, ואז ירדו מהעניין הזה. אבל תוכניות, תארו לעצמכם, איזה מצב מרחבי יש לאוכלוסייה הערבית בגליל, כאשר תוכנית שאושרה, תמ"מ 2 תיקון 9, שאושרה ב-2006, אומרת, הערבים בגליל הם סכנה דמוגרפית. איך את יכולה לתכנן דבר כזה? ולכן תזכרו, תראו, כל אזורי התעשייה בצפון, טרידיון, רפאל, כל אזורי התעשייה הם יהודים, כל השטחים, מרבית השטחים המפותחים הם שטחים יהודים, וכך בעצם נוצר מעמד מרחבי די נחות שמתבטא במעמד חברתי-כלכלי די עלוב של הערבים. אבל נתקדם בנגב, תוכנית חדשה גם של הנגב בעצם, כל מה שאתם רואים באדום וירוק זה יישובים ערבים בלתי מוכרים ובשטח שמשהו כמו מיליון דונמים. בעצם התוכנית החדשה מוחקת אותם טוטלית, לא משאירה להם זכר. זו סוגיית, מה שנקראת סוגיית הערבים הבדואים בנגב, זו סוגיה מאוד מאוד עצובה, אבל התוכנית החדשה מחקה את הכל, וללא שהוא כמעט, חוץ מההתנגדות של עדאלה ועם הצוות שלה, ו... כמובן האגודה ליישובים בלתי מוכרים בנגב, בעצם ההתנגדויות לא נתקבלו וכלום לא קרה. עכשיו עוד מעמד מרחבי, משום שחוק הלאום גם מדבר בצורה פתוחה, מה ששמענו קודם, הוא גם בעצם יכול לחול, כנראה יכול לחול גם על השטחים הפלסטינים בגדה המערבית, אבל אני מצאתי תוכנית חמש? יותר מדי. רני אומר תמיד, אבל נסעתי לסיד.
נסעתי לסין 24 שעות, הגעתי, דיברתי 15 דקות, אף אחד לא הבין אותי בביג'ין, הצטלמו איתי וחזרתי. אז אפשר כמה שפחות יותר טוב. נעני קייס, מצאתי תוכנית ב-78, תארו לעצמכם, תוכנית 78, התוכנית היא של הסוכנות היהודית ושל משרד החקלאות הישראלי, שעוסקת בפיתוח הגדה המערבית, וכמעט אחד לאחד, התוכנית יוסמה ב-2018. וזה משהו מרתק, שישראל כל כך משתמשת בסוגיות המרחביות לשם מטרות פוליטית, וזה ברור. גם כן באזור C היום, יש 300 יישובים פלסטינים, יש רוב יהודי באזור C. ויהיה רוב יהודי מוחלט בשנים הקרובות, ואגב, גם במזרח ירושלים, יש 43% יהודים במזרח ירושלים, עם התוכניות הקיימות עכשיו שהם בפרוסדור, אז יהיה רוב יהודי במזרח העיר, לא מדבר על מערב העיר כמובן. אבל מה שקרה בעצם ב-92 אחרי בגץ קעדן, אבל לפני, התחילה שפה חדשה. כל השפה הזאת, ניסיון לשנות את השפה הזאת של הסכנה, הדמוגרפוביה, שאני קורא לה הדמוגרפוביה, לנסות ולשנות את המצב. ואז יש לנו בשנים האחרונות יש לנו תוכנית הממשלתית 922, שבחלקים שלה היא תוכנית מאוד לרכז את הערבים איפה שהם מבחינה מרחבית, ולפגוע במעמד שלהם, באפשרות שלהם להגר, כך להקים למשל את העיר ג'דיידה מכר, ולמשוך את אוכלוסיית אקו אליה, ולרכז את היישובים הערבים ועוד ועוד. אבל in any case, יש גם תוכניות אחרות שקשורות גם במרחב, אבל ליד המרחב, כמו התוכנית הממשלתית להנגשת ערבים לאקדמיה, שאני קיבלתי מהממשלה עשרות מיליונים לטכניון, וקידמנו את הנגשת ערבים לטכניון, ופתאום עברנו מ3% לכמעט רבע מהסטודנטים היום בטכניון, הם ערבים, 62% נשים בהנדסה ובהייטק, נשים ערביות. כלומר, הממשלה מצד אחד, כלומר, הזרימה, התחילה להזרים כסף לסוגיה הזאת. יש תוכניות בוותמל, יש תוכנית חדשה באבו גוש, תוכנית של מגורים, יש כמה תוכניות שאושרו בוותמלים. כלומר, התחילה להיות זוזה שהמעמד של הערבים, אני קורא לו זה creeping integration במובן המרחבי, התחיל המעמד שלהם להשתנות, וזו עובדה. וגם בגץ קעדן נתן את ההשראה, אבל לא רק, גם תוכנית תמ"א 35, לראשונה תוכנית מתאר ארצית בישראל, לא מדברת על הקמת יישובים חדשים, תמ"א 35, עם כל הביקורת שהיא קבעת המצב האפלייתי הקיים, אבל היא לא מדברת בשפה הישנה של יהודים וערבים ויהוד, והמתכנן היום במקרה ישבתי עם המתכנן, והוא מתכנן תמ"א 35 שמאי אסיף, והוא באמת, הוא חושב שהוא היה צריך להתנער מכל הסוגיה הזאת, ולהתנער גם כן מחוק הלאום. אבל מה שחוק הלאום בעצם עשה, הוא עשה דבר דרמטי. עכשיו, תראו לעצמכם, אלה שאומרים, מבחינת מעמד מרחבי, שנבין את המעמד המרחבי הערבי, שהוא קיצוני ביותר, שאין למיעוט, לאף מיעוט בעולם, את המעמד הנחות הזה, תראו לעצמכם, במפה של ישראל, ואני עוקב אחרי זה מדי שנה, במחקר שמצאתי ש-942 יישובים בישראל, בתוך ישראל, אין אף נפש ערבי אחד שם, אין אף ערבי שגר שם. אין דבר, תראו לעצמכם שבגרמניה, או בצרפת, או בבריטניה, או בארצות הברית, יש 942 יישובים שאין יהודים בהם. בשנות ה-50, ארצות הברית מנעה מיהודים, הלבנים, הכוחות לבנים ממעמד בינוני גבוה, מנעו מיהודים לגור בפרברים בארצות הברית בכל מיני מקומות, לא באמצעות החוק, כי החוק לא עזר להם, אלא באמצעות הנדלניסטים. אבל בשנים, לכן יש יישובים בפרברים, כי הרוב שלהם יהודי, כי לא התאפשר להם. אבל כאן אנחנו מדברים על 942 יישובים של אנשים במולדתם. עזבו את הסוגיות של מקרקעין, ועזבו את כל הסוגיות האלה. זה מעמד מרחבי נחות. למה מעמד מרחבי נחות? כי אין לך אפשרות לגור, אין לך אפשרות לגור בקיבוץ, במושב, ביישוב קטן. אין לך אפשרות בעצם. קחו את אום אל-פחם, אין בה גן משחק לילדים אחד. קחו את כל היישובים, וכאן דובר על עפולה. קחו את כל היישובים, אפילו נצרת. בנצרת עצמה אין אפילו גן משחק אחד לילדים. גן משחק אחד ראוי לילדים אין. אין פארק אחד בנצרת. איפה כל התושבים עברו בעצם עם הילדים שלהם, ואני התנסיתי בזה. הלכנו לאפולה, לפארק אפולה. פארק אפולה, מה קרה בפארק אפולה אחרי חוק הלאום?
ראש העיר אמר, זהו, נגמר, לא רוצה לראות ערבים פה. והילדים הערבים של סולם והכפרים הזו המבעות ועוד דקה, איפה, כלומר, בעצם לא נותר להם לאן ללכת. לסיכום, חוק הלאום בעצם יכול לאפשר למכללה כאן להגיד, על מנת לייהד את המרחב הזה, אגב, הייתה תוכנית כאן של, בהתחלה של קמפוס חיפה, אבל עלינו על זה וזה השתנה. באזור הזה, על מנת לייהד את המרחב, אני לא רוצה לקבל סטודנטים ערבים. הטכנון יגיד, אני לא רוצה לקבל סטודנטים ערבים כי אני רוצה לייהד את המרחב החיפאי, לפי סעיף 7. האם זה יש בזה היגיון לפי החוק? התשובה היא כן. יש היגיון ברור. האם אפשר ליצור מפת עדיפות לאומית חדשה כמו השתה בעבר? התשובה היא כן, כי החוק בעצם מאפשר. אני אסכם ואגיד, המצב של החברה הערבית הוא, החברה הערבית עוברת גיאוטיזציה מבחינה מרחבית. ריכוז יתר. ב-20 שנים האחרונות עברה, ישנו ריכוז, והיישובים מנצרת ומלפחם, ג'סר א-זרקא וטייבה הופכים לגטוז, חסרי מקומות תעסוקה, עם ציפוף יתר, ללא מגרש משחק לילדים אחד. בינתיים, הממשלה משתגעת בצורה גזענית בוטה, מביאה לנו את סעיף 7, שבעצם יוסיף עוד ועוד על חומרת המצב, ובעצם במקום לחזק את המגמות שהתחילו להתקיים בשנים האחרונות, דווקא להחזיר אותנו אחורה. תודה לך.